שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigorן.tv. אנו ממשיכים בפתרון משימות לקראת בגרות קיץ תשע"ד, זה בעצם של משרד החינוך. מאגר משימות שחובה על כולכם לעבור עליהם לפי דעתי לקראת שאלון 804. התרגיל הראשון בסדרה יהיה כזה. אז זו המשימה הראשונה שלנו לקראת הבגרות, בעיות מילוליות בגינה ציבורית שצורתה מלבן ABCD, שתלו פרחים ודשא. השטח שבו שתלו את הפרחים הוא בצורת המשולש ישר זווית ABK. נכתוב לי פרחים, אחרת אני אשכח. פרחים. והשטח שבו שתלו את הדשא הוא בצורת המרובע BCDK. אוקיי, אני אכתוב את זה בירוק אולי. דשא. נתון. AK שווה ל2 מטרים. הקטע הזה. 2 מטרים. AB שווה ל6 פעמים KD. נסמן את זה בסגול. ונסמן את KD ב-X. נסמן פה. זה יהיה X ואז זה יהיה 6X. אוקיי. א', הבא באמצעות X את השטח שבו שתלו את הפרחים ואת השטח שבו שתלו את הדשא. אז השטח שבו שתלו את הפרחים יש לי כאן שטח של משולש, אז זה 6x כפול 2 חלקי 2. S משולש ABK שווה ל6x כפול 2 חלקי 2, שזה 6x. מטר ריבועי זה ביחידות. ואת השטח שבו שתלו את הדשא. שטח של הדשא הוא טרפז, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה או לחשב באמצעות שטח של טרפז, ומותר לכם, או לחשב את שטח המלבן פחות השטח של הפרחים. כל אחד מה שהוא מעדיף. לצורך העניין, כדי לתרגל איתכם טרפז, אנחנו נחשב את שטח הטרפז. זה היה BCDK. שם לב קודם כל ש-BC שווה ל-X ועוד 2. BC ועוד KD, וכאן יש לי את הגובה שהוא 6X. אז אני אכתוב BC ועוד KD, שיהיה לכם דרך. בסיס ועוד בסיס, כפול הגובה, CD, וחלקי 2. אז BC שלנו זה X ועוד 2. DK שלנו זה X. רגע, שכחתי. ועוד X. כפול הגובה שלנו CD שהוא 6X. וכל זה אני מחלק ב2. סך הכל אני רואה שיש לי כאן 2x ועוד 2 כפול 6x, כל זה חלקי 2. מה שאני אוהב לעשות, מה שאפשר לצמצם, אני יכול לצמצם, נניח אני אצמצם את 6 ו2 כדי לא לסבך אתכם עם הצמצום כאן בחוץ, ואז אני אקבל 3x כפול 2x ועוד 2, ובסופו של דבר השטח יהיה, שטח BCDK, יהיה 6x בריבוע ועוד 6x, והיחידות הן מטר ריבועי. הלאה.
סעיף ב', מחיר השתילה למטר ריבועי של הדשא הוא 40 שקלים. ומחיר השתילה למטר מרובע של הפרחים גדול ב-50% ממחיר השתילה של הדשא. המחיר הכולל של שתילת הדשא בגינה היה גדול ב-14,400 שקל מהמחיר הכולל של שתילת הפרחים. אוקיי, כדאי אולי לרכז את הדברים בצורת טבלה כדי שתראו את זה בנוחות. מקווה שאתם מספיקים יחד איתי זריז להכין גם טבלה. אוקיי, אז יש לנו כאן מחיר, שטח וסך הכל. מחיר למטר ריבועי, שטח במר ועלות כללית. יש לנו פרחים ויש לנו דשא. אוקיי, אז בואו נראה, מחיר השתילה למטר ריבועי של הדשא הוא 40 שקלים. ושל פרחים זה 50% יותר. אז 50% יותר, 100 ועוד 50 חלקי 100, אני כופל במחיר הדשא, ואני מקבל ש-60 שקלים זה העלות של פרחים. אני אכתוב שזה בא מפה. שבואו נראה, שטח הפרחים, יש לנו 6x, כאן נכתוב השטח שבו שתלו את הדשא, כאן אני אכתוב 6x בריבוע ועוד 6x. ואז כשאנחנו כופלים, כאן יש לי 360x, וכאן יהיה לי 240x בריבוע ועוד 240x. בואו נשים לב מה המשוואה. המחיר של שתילת הדשא, אני אדגיש את זה, נזהה את זה בטבלה, המחיר של שתילת הדשא זה הביטוי כאן. היה גדול במספר כזה מהמחיר הכולל של שתילת הפרחים, נסמן את זה ונזהה את החלק הזה בטבלה. אז בעצם אני יודע שהמחיר של הדשא גדול יותר ממחיר הפרחים, אני יודע שההפרש ביניהם יהיה המספר שצוין שם למעלה. אז 240x בריבוע ועוד 240x מינוס 360x, הפרש המחירים היה 14,400 שקלים. אוקיי, נסדר את זה קצת, 240x בריבוע מינוס 120x מינוס 14,400 שקלים הם 0. אני מזהה שכולם כאן מתחלקים ב-120, מי שרוצה לנסות במחשבון מוזמן. 240 חלקי 120, 2x בריבוע מינוס x, וכאן יש לי קודם כל 144 חלקי 12. 12, שני אפסים, 0, מוריד 0, 1, שווה ל-0. אז פה בואו נפתור בעזרת נוסחת השורשים בזריזות. x1, 2 שווה ל-1 פלוס או מינוס שורש של 1 בריבוע זה 1, מינוס 4 כפול
A שלנו כפול C. וכל זה חלקי פעמיים A, אז פעמיים 2. אז יש לי 1 פלוס או מינוס שורש של 8 כפול 120 זה 960, יש לי פה מינוס מינוס אז זה פלוס, ועוד 1, 961, השורש של זה 31. מקווה שאתם מנסים כבר להתחיל ללמוד כמוני בעל פה לקראת פסיכומטרי. אז 1 פלוס מינוס 31 חלקי 4. שתי אופציות. אופציה אחת הגיונית, שזה 32 חלקי 4, שזה 8. ואופציה שנייה, מינוס 30 חלקי 4, שזה פתרון שנפסל. לא הגיוני שהשטח שלילי. נפסל. x בעצם ייצג במקור אורך. עכשיו שאני מסתכל. אז נפסל כי x גדול מ-0. אוקיי, אז אני עונה עכשיו, שאלה מצא את השטח שבו שתלו את הדשא ואת השטח שבו שתלו את הפרחים. אז השטח של הדשא הוא היה 6x. 6 כפול 8, 48 מטר ריבועי. והשטח של הפוך נראה לי, נכון? זה הפרחים, סליחה. פרחים, והדשא זה יהיה 6x בריבוע ועוד 6x. 6 כפול 8 בריבוע ועוד 6 כפול 8. אז 8 בריבוע 64 כפול 6, נכתוב 64, 6 כפול 64 ועוד 48. אז 360 ועוד 24 זה 384 ועוד 48. 420 ועוד 12, 432 מטר ריבועי. בואו נסמן לנו את התשובות. זה שטח הפרחים, וזה יהיה שטח הדשא. זהו, אני מקווה שהכל כאן היה לכם מובן, ואני מקווה שאתם תיכנסו ותצפו בהמשך הסדרה. זה אמור להיות כאן בגרות תשע"ד, יהיה לכם משימות של 804, כמו שאתם רואים כאן כבר נוספו משימות ל-803, 805. אני אוסיף לכם כאן בהמשך. שיהיה לכם בהצלחה, אני אשמח מאוד אם אתם תוכלו לעזור לנו בפרסום האתר, וגם תספרו לחברים שלכם שאפשר לעזר כאן במשימות הכי מעודכנות של משרד החינוך. וכמובן שיש לכם כאן ב-804 גם מתכונות נוספות של בני גורן, ואנחנו כמובן נוסיף לכם עוד, גם מבחני בגרות יש לכם פה בחינם בעצם שאתם יכולים לצפות. אם תוכלו לספר למורים שלכם על האתר כדי שיספרו זאת בכיתה, אנחנו נודה לכם מאוד, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך.